את עבודות ההכנה של היישוב העתידי חירן. אפשר גם לראות חלק מחורה שהיינו בו, החלק המזרחי. חזי, בוא תהיה איתי. נשאלתי לגבי הלוחות עם השמות כאן, אלה הם לוחות של תורמים, תורמי הקרן הקיימת, שריכזו את השמות, כל מי שתרם להעצמתו של יער יתיר. ישנה עוד חלקה של שמות, של תורמים, בתוך מתחם בית היערן. מתחם בית היערן היה פתוח עד לפני כשנה ומחצה לטובת מטיילי שביל ישראל, כאשר תלילה ליפשיץ, שהיא אחראית על הקשרי ציבור, יער וקהילה, יזמה ויצרה חדר יפהפה לטובת מטיילי שביל ישראל, עם מיטות ומקלחת חמה ושירותים. ובמסגרת מלחמות כוחניות בתוך מחוז דרום של קק"ל, האחראי על מחוז דרום החליט לסגור את הגישה של מטיילים בכלל ושל מטיילי שביל ישראל בפרט לטובת החדר הזה. וכאן אתם נכנסים לפעולה. ישנה בגלי צהל תוכנית שנקראת יהיה בסדר. אביב לוי, ויש לו שותפה שהיא כל פעם מתחלפת. נובי רביה. נובי רביה כרגע? אוקיי. אז אני תמיד מטייל בשעות שמשדרים את התוכנית הזאת, אבל כאן אני מבקש מכם, תפנו לגלי צהל, לתוכנית הזאת, ותספרו את הסיפור שהוקם חדר נהדר למטיילי שביל ישראל, שנחסמה הגישה אליו בשנה וחצי האחרונות. בהתחלה התירוץ היה שהיה כאן אתר בנייה, הקרן הקיימת הכינה כאן חדרים נוספים מעבר לחדרים הבסיסיים שנבנו בשנות ה-60-70 לטובת נוער שיגיע לפעילות כאן ביער בקיץ, נוער מחול ונוער ישראלי. והתירוץ הזה כבר נגמר כי הבנייה נגמרה, אבל עדיין המקום חסום, ולכן אני בטוח שאם גלי צהל יפנו לקק"ל מחוז דרום, לא תהיה ברירה לאנשי קק"ל ויפתחו מחדש את הדבר היפה שהם עצמם יצרו וחסמו. אז אנא מכם, קחו יוזמה, תפנו אם ישירות אל מנהל מחוז דרום של קק"ל במייל או לתקשורת, לתוכנית הזאת של גלי צהל, ואני משוכנע שתתרמו את חלקכם בהחזרת עטרה ליושנה, כי זאת הייתה פינה מאוד מוצלחת מבחינת עזרה למטיילי השביל.